שבת פרשת צו, ציווי, מה זה לצוות, ומה זה להיות מצווה, ומה זה שכולנו חלק מציווי אחד גדול. אבל אי אפשר להתעלם שאנחנו גם אחרי הבחירות, עברנו את זה. כולם שואלים למי אתה מצביע, מי הצביע, מי ניצח, ניצחת, הפסדת, ניצחנו, הבית הפוליטי ירד, עלה, גדל, הכל בגלל החרדלים, לא בגלל החרדלים. אני חושב שאם כל אחד מאיתנו ירגיש שהבחירות בעיקרם הם למען עם ישראל, ושמתי פתק בשביל עם ישראל, וכל אחד שם פתק בשביל עם ישראל, וגם אותו אחד ששם את הפתק של מרץ, מפלגת העבודה, מחנה הציוני, לא משנה, יחד, הבית היהודי, הליכוד, הוא שם פתק בשביל עם ישראל. אז דקה אחרי שהוא שם את הפתק, כשהוא מתפלל שהפתק שלו, אחוז חיל ורעדה, בא לבנות ולקדם את עם ישראל, הוא מבין שכולנו חלק מציווי אחד גדול. כולנו חלק מהופעת המצווה. ואם כולנו חלק מהופעת המצווה, פרשת צו, חיבור למצווה, אז אנחנו מבינים שככל שנהיה יותר נאמנים ומאמנים מול המצווה, אז נהיה בצוותא עם המצווה. זה השורש בעצם של מצווה, להיות עם המצווה, לחיות את הציווי. לא לעשות את הציווי כי אני מבין, לא לעשות את הציווי כי אני רוצה אותו, לעשות את הציווי גם כשאין אני רוצה אותו, לעשות את הציווי רק כי זה רצון המצווה. ואז מתחברים עם המצווה בגובה הרבה יותר עליון. כמו חייל שממלא פקודה כי הוא מבין אותה. וכמו חייל שממלא פקודה כי הסבירו לו. אבל זה לא דומה לחייל שממלא פקודה רק בגלל שהוא סומך על המפקד. לעשות את רצון המצווה. אפשר לעשות הרבה מצוות. אבל ככל שאנחנו יותר עושים אותם רק בגלל המצווה, לא בגלל שום הבנה. לא בגלל שכלנו. לא בגלל גודל וקוצר הבנתנו, אנחנו מחוברים עוד יותר בצוות, בצוותא, במצווה עם המצווה. צו, אנחנו נכנסים לקומה חדשה בעבודת השם. לא רק גאולה, לא רק גלות, לא רק משכן, לא רק תורה, אלא כבר להיות חלק באחדות מלאה בציווי מלא, עם הציווי המלא. אני חושב שזאת גם נקודת הבחירות. אתה יכול לבחור כך ואתה יכול לבחור אחרת. אבל אם אנחנו מבינים שכל מה שאנחנו בוחרים זה חלק מהופעה אחת של מצווה גדול, ואת הפתק שלי שמתי על עם ישראל. וגם אם שמתי אותו ירוק או אדום, כחול או צהוב, משמאל או מימין, חרדי או דתי, כולנו חלק מפתק גדול של עם ישראל. ובעזרת השם מתוך חודש החירות שהתחלנו, חודש החירות שבניסן נגלו ובניסן עתידים להיגאל, נזכה שהממשלה הקרובה שתקום, אינני יודע איזה ממשלה תקום, אבל הממשלה הקרובה שתקום, תזכה להוסיף עוד נדבך בגאולת ישראל בחודש ניסן. שבת שלום חברים.